no other way. מה זה שקוראים לך? אתה חבר באקדמיה הלאומית למדעים? יש תחרות בנה ובנו? פרופסור שקולניק, מזל טוב. אני רוצה להבין. התקשרתם באבא שלי בטעות? השרה דיברה איתו וברכה אותו לפרס כשהיא חושבת שמדברת איתך. את הפרס אי אפשר לקחת לו את זה. הוא ימות מזה. כולנו חושבים שהפרס הזה מגיע לך השנה. היה מאוד מרגש לראות אותו ככה. איזו ילדה אנורקסית שמתחילה פתאום לאכול. אין לך שום זכות להעביר את הכבוד הזה לאוויר, אבל הוא סנה אותי. יותר חשובים מהאמת. כמו מה? משפחה? אני אספר לאבא שלי. אולי אתה רוצה להגיד כמה דברים לכבוד הזכייה של אביך? No.